ערב טוב, ניר ברקת, הליכוד. ערב טוב. ערב טוב, חבר כנסת אולי עוד מצר. כן, בסבלנות. כן, נגיע עוד מעט. אתה זוכר כאלה אירועים בירושלים? הייתי היום בהלוויה. הוא חיסל מחבל. כן, קודם כל הייתי היום, לצערנו הרב, היה מאוד מאוד עצוב, באישי, בהלוויה של הנער אריה שצ'ופק. הלוויה קשה. רק לחשוב, לראות את ההורים, ששלחו את הילד שלהם ללמוד בישיבה בבוקר. והוא לא חזר. הייתי בבית חולים, ביקרתי את הנפגעים, גם דיברתי. יום קשה בירושלים, אני חייב להודות. גם למי שמכיר את זה קצת יותר מקרוב. במיוחד שאנחנו רואים התארגנות, היא לא פשוטה. זה לא סכינאות או טרקטורים, כמו שאנחנו זוכרים. זה אירוע שנדרש בשבילו תשתית. מישהו שם הכין פצצות, מישהו שם רע, אכזר. הכין פצצה, יש שם תשתית. זה סיפור מורכב, אני משוכנע שכוחות הביטחון יעלו אליהם וימצאו את התשתית, ואנחנו צריכים להיות מאוד תקיפים, מאוד מאוד קשים. מה צריך לעשות שונה ממה שנעשה עד היום שלא הצליח? קודם כל צריכים להיות הרבה יותר רעים עם הרעים. אנחנו צריכים לחשוב קונספטואלית אחרת. אנחנו צריכים ללכת על המפגעים, על הטרוריסטים כמובן, וכל מי שקשור אליהם. והענישה צריכה להיות כזו שאף חבר ואף בן משפחה לא ירצה לסייע למחבל. מה למשל? איזו ענישה למשל? קודם כל, אנחנו בזמנו, כשאני הייתי ראש עיר, הלכנו על ענישה כלכלית. כלומר, הלכנו לבתים, מדדנו את הבית, בדקנו את הארנונה. מה, הבתים של ערביי מזרח ירושלים? כל מי שמעורב. כל מי שמעורב. לא ויתרנו לאף אחד. היו לא מעט כנסות ברכבת הקלה למפגעים, ברכבת הקלה למשפחות. אפילו אנשים זרקו אבנים. אבן זה כלי נשק. ואנחנו ראינו כמה אנשים נפגעו מאבנים. זה ללכת על התשתית שלהם ולגבות מחיר כבד מכל הרעים, להיות יותר רעים הרעים. להגדיל את הענישה, לשקול גירושים, לשקול דברים חמורים וקשים שירתיעו גם את המשפחה, גם את הפרט, את המשפחה, את הקהילה, את כל מי שמעורב. אין חלופה להרתעה. איך אתה מסביר את העוינות של ערביי מזרח ירושלים? כלומר, אומרים שיש שם, יש כאלו שאומרים שירושלים בעצם מחולקת. תראו, אנחנו, קודם כל ברמה הארצית, זה לא רק בעיית ירושלים. אנחנו צריכים לפתח הרתעה. אנחנו גם צריכים לפתח יותר כלים להתמודדות עם, עם סוג כזה של פגיעה של טרוריסטים. אני רוצה להזכיר לכם, אני מציע של כל הלוחמים, הלוחמים לשעבר והלוחמים משוחררים, בעיקר כאלה מעל גיל 45 שלא נדרשים ללכת למילואים. אנחנו צריכים לחמש את האנשים, לאפשר להם לשאת נשק, כי הטרור הוא ספורדי. אתה מדבר על זה כבר תקופה, על הנושא. לא, דעתי לא השתנתה. מניסיוני בירושלים, שליש מהאירועים בירושלים נוטרלו על ידי נושא נשק אישי. כלומר, לא על ידי כוחות הביטחון. אם מנוטרלים כמו שצריך, זה בשניות הראשונות. נכון מאוד. ולכן אנחנו צריכים להגדיל את היכולות של אנשים לשאת נשק ולהיות חלק ממערך ההגנה של מדינת ישראל. הקונספציה שרק המשטרה יכולה לתת מענה ביטחוני, היא כבר לא מחזיקה מים. אבל זה מאוד קשה. צריכים להסתמך על לוחמים לשעבר שיודעים לייצר מגע, להגן על הקהילה, על המשפחה. הם לא חוששים לייצר מגע, צריך לומר, שזה לא פחות. אני הייתי מפה בצנחנים, אני ב-DNA שלנו הלוחמים, זה לייצר מגע ולהרוג את האויב. אבל ניר, אתה אמרת קודם גירוש. מי היום, איזה בית משפט היום ייתן לך לגרש? פסקת ההתגברות קוראים לזה. חברים, תראו, אנחנו הולכים להיות צודקים וטיפשים. ואנחנו צריכים להיות חכמים ולהבין שההרתעה, סליחה, גם אם זה אומר להיות אכזר ולהרתיע ולדאוג לכך שאנשים יבינו שהם ישלמו, הם, המשפחה שלהם, השוכבים, ישלמו מחיר, אין לנו ברירה, צריכים לגבות מחיר כבד ממי שפוגע בנו. אבל הנה סיטואציה היפותטית. נגיד ואתם מעבירים את פסקת ההתגברות. יש פיגוע על ידי מחבל במזרח העיר, ואתם רוצים לגרש את משפחתו ואותו, בג"ץ מחליט שאסור לכם. אתה בעד להפעיל פה את הפסקה? אני בהחלט חושב שצריך לשקול את זה. אני חושב שבכלל, בית משפט צריך להקשות עליו בפסילת חוקים. רוב מיוחס, אנחנו צריכים לבחור את השופטים. לפני שנגיע לפסקת ההתגברות עצמה, אני מאמין שהשופטים צריכים להיבחר על ידי נבחרי הציבור. ככה מקובל בכל העולם. אבל אתה לא עונה לי על השאלה, אני שאלתי אם אתה מפעיל את הפסקה במצב הזה. אז אני מסביר, מה זה פסקה? זה מכלול. הדבר הראשון, אני רוצה שהשופטים ישקפו את עם ישראל, יבחרו על ידינו. כשתפיסת העולם של השופטים יותר דומה לתפיסת העולם של הכנסת, של הרוב בכנסת, של רוב העם, תנוח דעתי שאני סומך על שיקול דעתם. דבר שני, אני רוצה לראות רוב מיוחס. התחלנו לדבר על זה, אני חושב, בימים האחרונים, רוב מיוחס.
אני רוצה לוודא שיש רוב מיוחס של השופטים שלא פוסלים, לא כל אחד יכול לפסול חוק. ברגע שיהיה רוב, אם אנחנו עושים את שתי הפעולות הללו, ועדיין נרגיש שצריך לגבור על בית משפט, בהחלט שווה לשקול את זה בחיוב. אני רוצה לשאול אותך רגע בנושא אחר לגמרי. אתה יודע, כל הנושא של המסע ומתן, שאי אפשר לא לקשור אותו גם לתקופה הזאת, כי רוצים כמה שיותר מהר להקים את הממשלה כבר, ושיהיה גוף שיטפל. ועיקר הבעיה, למי שלא יודע, אולי אנשים בבית לא כל כך יודעים שהבעיה, אתה מדבר עם קציני צה"ל, הם יודעים, אנחנו כבר לא יודעים למי לפנות. אם אנחנו פונים אליהם, אנחנו יודעים שזה זמני, ואם אנחנו פונים אליהם, הם עוד לא יכולים לעשות שום דבר. וצריך במצב הנוכחי הזה כבר להקים כמה שיותר מהר. זה מה שאומרים קצינים בכירים, אגב, בצה"ל. אבל אני רוצה לשאול אותך, כי זה נכון כמעט לכל תחום במדינה. בכלכלה, בחינוך, הכל, האי-וודאות שאנחנו נמצאים בה, אנחנו צריכים, יש לנו מנדט מהעם, צריך לסיים את הרכבת הממשלה החדשה, ולצאת לדרך עם סדר יום. במיוחד שהמנדט כל כך ברור, צריך לומר. נכון, הדברים יחסים ברורים, אני גם חושב שזה יתכנס מאוד מהר. אני רוצה רגע לשאול אותך, כי אני מדבר עם גורמים בליכוד, יש את התיקים שאנחנו יודעים כבר פחות או יותר למי הם הולכים, ויש תיקים שעדיין פתוחים, ואני שומע את השם שלך בין השאר, ואני אומר, מתוך מערכת הליכוד, בחינוך. זה, איך אתה מתחבר לזה? זאת אומרת, זה משהו ש... תראה, ברז, דיברנו ארוכות על האתגרים בכלכלה, ודיברנו על האתגרים במערכת המשפט, באכיפה. אני קודם כל סומך על נתניהו. אני סומך עליו שימצא את הכישור, ישתמש בכישורים שלי, בניסיון שלי, בצורה הטובה ביותר. אם זה יהיה חינוך או דברים אחרים, אני לא נכנס לזה, בטח לא באולפן. אני יכול לומר לך שמה שהביא אותי לשירות הציבורי זה מערכת החינוך. בזמנו, לפני למעלה מ-25 שנה, שהקמתי את עמותת צנונית, אני אגיד לך מה קרה. אני הייתי בעולם הייטק. אני מכיר את עולם הייטק, אני יודע לאן הוא הולך. וכשהבנות שלי עמדו להיכנס לכיתה א', הלכתי לשאול איך אני יכול לעזור בבית ספר. והבנתי שהם אפילו לא יודעים מה לשאול. מערכת החינוך, היא לא מחוברת למערכת התעסוקה שאני חי בה. והיום אני מסתכל קדימה, אני אומר לך, יש אתגר ענק ראשון, זה לחבר את מערכת התעסוקה למערכת החינוך. היום מערכת החינוך מחנכת כפי שלמדו לפני 50 שנה, ומערכת התעסוקה העתידית מתרחקת ממערכת החינוך. זאת אומרת, אם אני נכנס רגע, אני כותר אותך, אבל אם אני אכנס לסוגריים ככה לנסות להכניס למה שאתה מתכוון, זה כמו שהצבא יודע לכוון לתלמידים כבר שמכוונים אליו. בדיוק. היום אתה רוצה לשים יד למערכת החינוך, בין השאר, אני שם רגע בצד את העולם הערכי שצריך לעבוד עליו וכיוצא בזה, אבל אני רוצה לוודא שמערכת החינוך מסונקרנת עם מערכת התעסוקה העתידית. אתה לא רץ? דוגמה. אתה רחוק מדי? הפוך, אני מסתכל 30 שנה קדימה. מה עם אוטונומיה למנהלים, מה עם בחירה להורים, דברים הרבה יותר פשוטים שאין עכשיו. רגע, זה הפרק השני והשלישי. הפרק הראשון הוא בכלל להסתכל קדימה, ו-30 שנה. תראה, היום במדינת ישראל כ-300... נכון, זה להבין מה הצורך של כל תלמיד? אני אתן דוגמה. 350,000 עובדי הייטק בישראל, שהם כמעט 10% מכוח העבודה בישראל. אין לנו מגבלה בבינלאומי להגיע ל-2 מיליון, זה היעד שאני שם. עוד 20 שנה צריך 2 מיליון עובדי הייטק. היום, בשביל להגיע למספר הזה שיהפוך אותנו למעצמה, כשנגיע לשם, זה כושר הייצור של מערכת החינוך. צריך לסנקרן אותה. דבר שני, קח את ילדי כיתה א'. היום, המודל לחיקוי זה החינוך המיוחד בישראל. שכל ילד עובר אבחון, כל ילד וילדה עוברים אבחון, ותופרים חליפה מותאמת לכל תלמיד. תפנטזו רגע שלכל ילד בישראל, כל ילד יעבור אבחון, ונתפור חליפה מותאמת לכל ילד וילדה. קודם תתפרו חליפה מותאמת לממשלה הזאת, אבל באמת בוא נחזור לממשלה. מה דעתך על האמירות של דוד ביטן? תראי, אני בתפיסת עולם שלי, לימינו של מי שהנבחר, זה נתניהו, לעזור לו לעשות את הטוב ביותר שרק אפשר. אני לא מאמין בלהקשות, אני מאמין בלהקל. אז מה את לביטן? מה הוא רוצה? תשאלי אותו, אני לא יודע לדבר בשמו. אני יכול להגיד לך שבתפיסת עולמי, אני בא ויציג איך אני יכול לסייע בתיק א', בתיק ב', כחבר ממשלה. אני בא להיות חלק מנבחרת, מקבוצה. קיבלנו מנדט מהציבור, אנחנו צריכים לפעול ביחד, בהרמוניה. אני גם אומר שכל השיחות עכשיו שמתקיימות... אז כל מה שלא תקבל באהבה, זה בעצם ה... תראה, את המסע ומתן, את הדברים שאני רוצה, העברתי בצורה הנכונה לנתניהו ולסביבתו. ועכשיו בואו ניתן להם את המרחב תמרון. גם ככה כולם יכולים להקשות. להקשות זה קל. להקל זה האתגר הגדול. תראה, אני יכול להציג מה אני יכול לעשות בכל אחד מהתיקים, ואני סומך עליו שידע להשתמש בכישוריי. אני יודעת שיש מעמדים, שיש עכשיו אנשים בליכוד שהיו צריכים להגיע לכל מיני אירועים וכנסים, הם לא הגיעו
הם כל היום בכנסת, כי הם רוצים לשמור, לוודא שהם מקבלים משהו, כן, לוודא שהם מקבלים משהו. אבל זה לא עובד ככה אצל נתניהו, מי שמכיר את נתניהו זה... אני חושב שצריך לתת לו את המרחב תמרון ולסמוך עליו, אנחנו סומכים עליו בלהוביל את המדינה, נסמוך עליו גם לייצר את הפאזל ולהביא את כולם לעבוד ביחד. אני רוצה להזכיר שיום אחרי שמרכיבים ממשלה, צריכים לעבוד כולם ביחד. ולכן צריך למתן טיפה את האמירות, את השיחות, ולעשות את הג'סטות ההדדיות. אתה היית ראש עיר, אתה יודע מה זה חלוקת תפקידים? אמנם זה שונה, אבל האמוציות אותן הן אמוציות, וכל אחד חושב שמגיע לו. ואם מישהו נכנס עם רשימה שקצת יש בה יותר במועצה, אז הוא מגיע לו עכשיו להיות ראש לא יודע מה. אז זה בערך אותו דבר. מה שנהגתי לעשות אז, אני דורש מעצמי היום, למתן, יש לך דרישות ובקשות, זה לא לעשות את זה באולפנים, לעשות את זה בחדרים בצורה מכובדת, ופשוט לכבד אחד את השני ולתת למי שמוביל אותנו מרחב תמרון יותר גדול. מתי תקום הממשלה? תמרון? אני חושב שמה יחסית מאוד מהר, אני חושב שלא נשאר הרבה פערים ממה שאני עם האוזן המוזיקלית שלי שומעת. בואו נהיה קצת אופטימיים, יש לנו אתגר גדול מאוד, אני חושב שאנחנו נידרש להרבה מאוד עבודה ועשייה מהר. כך לנושא של המשפטי, דיברנו עליו קצת, אני ראיתי לאחרונה מדברים עוד פעם על הנושא של היועמ"שים, שחייבים להיות משרת אמון, מניסיוני. אני עברתי סיוט כראש עיריית ירושלים, שהיה לי יועץ משפטי לעומתי. הוא לא עזר לי, הוא יצר בעיה לכל פתרון שהבאתי. ואנחנו רוצים יועצים משפטיים שזורמים איתנו ולכל אתגר מביאים פתרון. לכל אתגר צריך להביא פתרון, והם לצערי הרב לפעמים חושבים, מגדירים את עצמם כשומרי סף, אתה מכיר את זה? חברים, אנחנו יודעים לעבוד על פי החוק. אז אמרת שצריך לפטר את, לסיים את תפקידה של מיארה. לא רק אתה אמרת, לא, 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 אני אמרתי שצריך להפוך את היועץ המשפטי למשרת אמון. אבל כשאתה נכנס עכשיו, אתם מקימים ממשלה, ומגיעים למשוכה הזאת, כן? צריך לעשות שינוי. זאת אומרת, משרת אמון זאת אומרת להזיז אותה. לא, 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 להפוך את בתפיסה של הציבור, תראו כן, חברים. כן, אבל אז היא נשארת עד סוף הקדנציה שלה. אין לה טאבו על התפקיד הזה. אוקיי. לאף אחד אין טאבו על התפקיד. יועצים משפטיים, כשמם כן הם צריכים לעזור לנו, לעשות הפרדה מוחלטת בין התביעה, שחייבת להיות עצמאית, לבין ייעוץ משפטי, שהוא יד ימינו של השר לא ושל ראש הממשלה. אם לא מתאים, תודה רבה, נמצא מישהו שכן, זה מה שקרה לי. שהיועץ המשפטי התחלף בעיריית ירושלים, ממישהו לעומתי, למישהו שאני סומך עליו. ואם אני לא טועה, קיבלת גם גיבוי של בית משפט בעניין הזה. בוודאי, עברנו את זה, כמובן, הכל על פי דין. פתאום נגמרו כל הבעיות, ובאו כל הפתרונות. אז יש גם תקדים. ככה זה צריך להיות. יש גם תקדים. יש תקדים טוב ובריא, לא לחשוש מזה. ככה מקובל בכל העולם, ככה מקובל במגזר הפרטי. שאתה רוצה, תחשוב רגע, מנכ"ל, שרוצה להצליח, איך הוא יכול שההנהלה שלו נגדו? זה בלתי אפשרי. כן. ולכן צריך לתת מנדט למי שנבחר, לממש את המדיניות שלו. וייעוץ משפטי, אגב, לא רק ייעוץ משפטי. כל המשרות הבחירות, מבחינתי, חייב להיות משרות אמון ולתת מנדט. כי היום יש לך שכבות של מינויים, כל אחד מחויב לקודם, לך תדע מה המחויבות שלו. הוא לא חייב לך דין וחשבון. את התרבות הזאת, כשנשנה אותה, אז אתה תראה שהממשלה והמדינה, נוכל לרוץ הרבה הרבה יותר מהר קדימה. כן. ניר ברקת, הליכוד, תודה רבה לך. אולי עוד מעט שר החינוך, מי יודע. תודה רבה. כל טוב. בירושלים הוא עשה עבודה טובה בחינוך. כן. זה, עסקתי תיק חינוך בירושלים, 10 שנים.